שלום לכם, ברוכים הבאים לתוכניתי וויליק בלנד 2, הגרסה הישראלית. ובכן, היום, כמו שרואים, הבלנדר עובד, אמא לא בשטח, וביד נמצאת לי חפיסת קלפים. ובכן, אנחנו הולכים לבלנדר עכשיו את חפיסת הקלפים. אתם לא מאמינים? בבקשה. הנה, אני מכניס את חפיסת הקלפים לתוך הבלנדר, סביב הבלנדר. בוא נראה, אם אמא באה אז אני לא יודע מה אני אעשה. זהו, מתן. בוא נראה מה קרה. ובכן, בוא נראה בתוצאה. הקלפים חלקם נקראו לגזרים. רוצים לדעת מה עוד יקרה? בואו נתחיל. תחזור אחורה, תחזור. אנחנו שוב שופכים את כל הקלפים, הכל לתוך הבלנדר. בדיוק. מלבישים את הסכין למקום. חלק מהקלפים נקראו, חלקם לא. חלק החסר. תרחיק את זה. שווה.